הייתה לנו ליום העצמאות, וזה היה עם יהודה, עם ההורים של יהודה, ואני יושבת באמצע בין יהודה ובין רובן. רובן לימיני, והצד הימני שלי בוער, בוער, בוער. ברוך השם לא הפסיקו באור עד היום. אז עכשיו, רובן בשבילך. הופה! המורה לפיתוח קול שלי, טל. רגע, את לא ממריאה לך, היא נחלה לך, לא? למה לא? I feel like I wanna see when you do your thing.